אנחנו בסן פרנסיסקו, איפה שהכלא אלקטרז, בצד אנחנו כולם מתאספים לראות את האריות. האריות, יש לי גם בצבע שחור, יש גם בצבע חום, כולם שוכבים כאן, יצאו מהמים כלצאת על המזח, להשתזב, כי היום יום יפה במקרה, כי תמיד קר פה והיום יש שמש, אז כיף להם, ממש כיף להם. מהמם, המון אנשים, כולם רוצים לבוא לראות, כולם תיירים מכל העולם. Excuse me. תסתכלו אותם. משמיעים קולות גם. מהמם. ספינה יוצאת.